חזק וברוך לרב, יזכה להגדיל תורה ולהאדיר ושנה טובה ומתוקה. רבותיי, אמן אמן, שאנחנו בעזרת השם, כמו שאמרה כאן הגברת, שנזכה בעזרת השם השנה לבניין בית מקדשנו ותפארתנו, ושכל התפילות שבעזרת השם של כל עם ישראל יתקבלו, ושכולנו, לכולנו תהיה שנה טובה ומבורכת. הרב דיבר פה על הימים הללו שאנחנו נמצאים בהם, רבותיי, מתקרבים לימי הדין. ישר כוח, שמשמעי. מתקרבים לימי הדין, רבותיי, חייו של האדם נתונים על המאזניים. אנחנו בעזרת השם היום נעסוק בנושא שנקרא סדר ערב ראש השנה והסימנים שאוכלים בליל ראש השנה, לילי ראש השנה יותר נכון. מה יש, קודם כל איך אנחנו צריכים להתנהג ביום שישי הקרוב, כשקמים בבוקר, ומה עושים כשמגיעים לבית. יש הרבה שאלות, מה מותר לאכול, מה אסור לאכול. אנשים אוהבים לאכול חריף, אוהבים לאכול חמוץ, אוהבים לאכול מתוק. ההוא יש לו סכרת, ההוא יש לו מלכת, כל אחד בעניינים שלו. בכל אופן, רבותיי, צריך לדעת שהעיקר זה להיות בשמחה. אין דבר יותר חזק מלהיות בשמחה. רבי נחמן מברסלב כותב בספרו שהדבר שגורם לאדם בר מינן את כל המחלות זה העצב, זה המרה השחורה, העצבות, הדיכאון. תדעו לכם, אנחנו נמצאים בימים של דין, ימים של דין, אבל גילו ברעדה. והוא בן אדם צריך ללכת עכשיו עם הפרצוף שלו כמו תשעה באב, נכון? ימי דין. אבל האלה שמסביבך מסכנים, מה אשמים? תאיר להם פנים, תחייך, תשמח, ובזכות זה הקדוש ברוך הוא יוציא את משפטנו לאור ולצדק. ותדעו לכם שגם בספרים זה כתוב, גם בהלכה, אנחנו רואים שיש עניין לשמוח בראש השנה. איכלו ממתקים, איכלו משמנים ושיתו ממתקים, כן, ושילחו מנות, לא, נכון לא, כי חדבד השם עם מעוזכם. הקדוש ברוך הוא רוצה לראות אותנו, איך? נכון, נכון, ברוך אתה אדוני, אלוהינו מלך העולם, שהכל נהיה בדברו. טוב, רבותיי, את השיעור הזה בעזרת השם נקדיש לרפואת דובי דוב בן זהבה, רפואה שלמה ולעילוי נשמת, להבדיל, לעילוי נשמת יוסף חיים בן יהודית. אמן. רבותיי, דבר ראשון שיש לנו זה מנהג התענית. מנהג התענית בערב ראש השנה, אני רוצה לקרוא לכם את דברי הטור. אומר הטור, תף קוף פי א' סעיף ב', נוהגים באשכנז להתענות כולם בערב ראש השנה, וסמך לזה ממדרש רבי תנחומה. ולקחתם לכם ביום הראשון, וכי ראשון הוא? התורה אומרת, ולקחתם לכם ביום הראשון פרי עץ הדר, כפות מרים וענף עץ צבות וערבי נחל. ערבי נחל, זה לא יום הראשון. זה לא יום הראשון, זה תדבב לחודש, איך? יפה מאוד. אלא, אומר הרב, אומר הטור, ראשון הוא לחשבון עוונות, משל למדינה שחייבת מס למלך, ולא נתנו לו, לא משלמים. אתם יודעים, אנשים אוהבים לעשות, אומרים היום, כסף בצבע של התפילין. זה ככה, לבלבל את השטן, מה שנקרא. אז לא רוצים לשלם, טוב, משל למדינה, חייבת מס למלך, ולא נתנו לו. מה המלך עושה? הוא לא המלך פרייר, מה שנקרא היום. בא אליה, איך בא אליה? בא אליה בחיל גדול, בחיל לגבותו. כשנתקרב אליה בעשר פרסאות, יצאו גדולי המדינה לקראתו. כל הגדולים יצאים לקבל את פני המלך. מה אומרים לו? אמרו לו, אין לנו מה ליתן. המלך רק ככה, אתם באים ככה, בטוב מה שנקרא, יאללה, הניח להם שליש. כיוון שנתקרב יותר, יצאו בנוני העיר לקראתו. עוד המלך, תעשה טובה, אנחנו, אתה יודע, תראה מה המצב פה, הכלכלי, עניינים, מיסים, ארנוניות, הכל עולה, יאללה, הניח להם שליש השני. כשנתקרב יותר, יצאו כל בני העיר לקראתו, והניח להם הכל. כולם יצאו, יאללה, קדוש ברוך, המלך מוותר. אומר הטור בשם המדרש, כך המלך, זה הקדוש ברוך הוא. בני המדינה אלו ישראל שמסגלים עוונות כל השנה. רבותיי, אנחנו לא שמים לב. אתה יושב לספר סיפור לחבר שלך, 30-40% שקר, 20-30% חנופה, עוד איזה 10% ליצנות, נשאר כמה אחוזים, סיפור אמיתי, נקי, זך ומזוכזך. אבל כמה נשאר? לא הרבה.
על הדרך כמה איסורים עשית? חבל על הזמן. לאווים על ימין ועל שמאל, שקר, חנופה, לצנות, מחלוקת, לא חסר. אז בני המדינה אלו ישראל שמסגלים עוונות כל השנה, ערב ראש השנה אומר הטור, הגדולים מתענים, הוא מוותר להם שליש מעוונותיהם. בעשרה ימים, כן, עשרת ימי תשובה, בנונים מתענים. הבנונים מתענים, דרך אגב האשכנזים, הרמ"א מביא בשם המרדכי, שיש שנוהגים, מדקדקים, נוהגים להתענות עשרה ימים. בין יום הכיפורים, בין, סליחה, ראש השנה ליום הכיפורים, עשרה ימים מתענים. חוץ מראש השנה ושבת, כן? יש שם את ראש השנה עצמו, יומיים, ויש לנו את שבת, וערב כיפור, אז הם נוהגים להשלים ארבע ימים לפני כן. אבל תקשיבו טוב, יש מילה כזה עשרה ימים. ואז מה? שמתענים בעשרה ימים אמצעים, מוותר להם שני שלישים, נכון? שליש אחד יתכפר, עכשיו השליש השני. ביום הכיפורים הכל מתענים, ומוותר להם הכל. במוצא יום הכיפורים עוסקים במצוות סוכה ולולה ואין עושים עוונות. יש לבן אדם זמן לעשות עוונות, הוא מתזרז, צריך לקנות סוכה, צריך לקנות לולה, ערבה, אתרוג, אין לו זמן. לכן קורה יום טוב ראשון, ראשון לחשבון עוונות. בסדר? אז מצאנו קודם כל רבותיי סמך מהמדרש למה שנוהגים להתענות בערב ראש השנה, וגם השולחן אורך מביא את זה במקום, שנוהגים להתענות בערב ראש השנה. אז הרבה אנשים באמת שואלים להתענות, לא להתענות. בואו נתחיל קודם כל לעשות סדר מה המקור ומה היום צריך לעשות. אז באמת, איך? רק שנייה אחת. רק רגע אחד, כבר נראה. קודם כל השולחן אורך מביא את זה. השולחן אורך מביא שנוהגים להתענות ערב ראש השנה. בסדר? עכשיו, באמת, רבותיי, איך? רק שנייה אחת, רק רגע. רק שנייה, רק רגע. בוא נסביר את מה שהוא אומר. אתה יודע, התורה שלנו, מורנו הרב, התורה שלנו לא משתנית, גם היא לא תשתנה, לא עוד אלף שנה ולא עוד אלפיים שנה. שולחן ערוך כתב הלכות, רק שנייה. השולחן ערוך לא חי לפני אלפיים שנה, שולחן ערוך חי לפני 450, 500 שנה, וחיבר את חיבורו היקר והחשוב, שלאורו כל עם ישראל צריכים ללכת באשר הם. לא משנה עוד אלף שנה, ולא עוד 3,000 שנה. במובן שיבוא המשיח. הולכים, כמו שמרן השולחן ערוך כתב, זה ספר הדרכה. אפילו יש לך הלכה, איזה נעל אתה קושר בבוקר שאתה קם. איזה נעל אתה קושר, איך אתה עומד להתפלל, איך אתה הולך בדרך, איך אתה צריך לשבת בבית, איך אתה צריך להתלבש, אפילו איך אתה צריך להתפנות. שומע? הכל כתוב היום. יש להכל ספר, אל תגיד היה לפני 500 שנה, היה לפני 2000 שנה. הכל נמצא איתנו, חי וקיים. טוב? בכל אופן, רבותיי, באמת מדינה דגמרה ופוסקים, אדם שרוצה להתענות בערב ראש השנה, אז טוב, כמובן, כמו שראינו, סמך מהמדרש, דבר גדול. רק מה? צריך לשים לב, כשבן אדם הולך לישון, אז הוא צריך לעשות תנאי, שיהיה מותר לו לאכול, ואז כשהוא קם, מותר לו לאכול, מותר לו לשתות, הכל בסדר. הרב אומר, כשגם, סתם אני מדבר עכשיו במשך כל ימות השנה, בן אדם שרוצה לקום, כן, לפנות בוקר כדי לשתות, אם הוא רגיל לשתות, זאת אומרת לפנות בוקר של צום, אם הוא רגיל לשתות, גם אם הוא לא התנה, זה כאילו התנה, כאילו התנה ולכן מותר לו. וגם כאן בערב ראש השנה, אם בן אדם עשה תנאי לפני שהוא הולך לישון, שהוא רשאי לקום ולאכול, הכל בסדר, יכול לקום, לאכול, לסעוד, הכל בסדר. רק מה? צריך לשים לב לדבר אחד. הזוהר הקדוש מחמיר מאוד באכילה לאחר שינה, קודם עמוד השחר. זאת אומרת, בן אדם הלך לישון, ועכשיו הוא מתעורר לא רק בערב ראש השנה, כל השנה כולה, כשבן אדם הולך לישון, כשהוא קם, אדוני היקר, לא לאכול. לשתות, הרב אומר, תה, קפה, מים, מותר, אבל לא לאכול. הזוהר הקדוש מאוד מחמיר, עד כדי כך שרב ביביע אומר, כותב, שאדם שרוצה, אדם שנהג, נהג לעשות את זה ג' פעמים בחייו, וכעת קשה לו, השנה הזו הוא קם, והוא מאוד מאוד רעב, הוא רוצה להשביע את רעבונו ולאכול. אומר הרב, עדיף שיוותר על המנהג של הצום, מאשר יאכל ויעבור על דברי הזוהר הקדוש. למה? כי כל הרעיון של האכילה, כל הרעיון, סליחה, של התענית שמתענים,
זה משנת חסידות, זה דבר יפה, דבר נחמד, אבל אין חובה. מאידך, חזור הקדוש מאוד מחמיר בדבר, ולכן הרב אומר לא להתענות. אם הבן אדם הזה מרגיש שהוא לא יכול, שלא יתענה. אם הוא מרגיש שהוא יכול, וזה לא פוגע לו בלימוד שלו, וזה, איך אומרים, מעורר אותו לתשובה, עד רבה ועד רבה, אשרי חלקו, ומחלקנו יהיה חלקו גם כן. מחלקו יהיה חלקנו. אבל אם הבן אדם הזה זה מפריע לו בלימוד, הרי הרבותי אנחנו צריכים לאסוף. בן אדם עכשיו נמצא בערב ראש השנה, לאסוף כמה שיותר, לחטוף. אומרת הגמרא, אי אל מקבי אילולה, חטוף ואכול, חטוף ובריך כמה שאתה יכול יותר לאסוף. כשהקדוש ברוך הוא יעמיד על המוזניים את המצוות שלנו כנגד העבירות, אף אחד לא יודע מה קורה איתו שם. מישהו יודע מה יש לו שם? אדוני, דיברת לשון הרע, כל החבילה עברה מפה לפה, ולא רק עברה, לא רק לקחו את המצוות, חבילה של העבירות עוברת מההוא שדיברו עליו לזה. לזה שדיבר סליחה, לזה ש... למה? למה בן אדם צריך להפסיד? בן אדם יכול להפסיד את כל המצוות שהוא עושה. אז בן אדם יכול להגיד, אני בסדר? או אפילו בן אדם יגיד, שמע, אני צדיק אומות העולם, מילה אחת לא דיברתי. אבל יש בעיה שלא דיברת. למה? כל ישראל ערבים זה לזה, ברגע שראית ולא מחית, אומרת הגמרא, מי שיש בידו למחות באנשי עירו ולא מוחה, נתפס באבון אנשי עירו, באבון אנשי ביתו ולא מוחה, נתפס באבון אנשי ביתו, לא חינכת את הילדים שלך, לא מחית, אתה שותף גם כן לעסק הקלוקל הזה. אז מה, בן אדם יכול להגיד אני זכאי? אף אחד לא יכול להגיד אני זכאי. אז כמה שיותר לאסוף. אז אומר הרב, בכל זאת, בכל אופן, בן אדם שרוצה להתענות, וזה לא מפריע לו בלימוד שלו, אין החינמי, אבל אם הוא לא יכול, והוא לא מתענה, השאלה אם צריך לעשות התרת נדרים או לא, אומר הרב, תלוי. אם הוא בא להפר את זה מכאן ולהבא, מעתה ועד עולם יותר לא לעשות, צריך לעשות התרת נדרים, אבל אם זה רק שנה אחת, לא צריך. הרב סומך על דברי הנודע ביהודה. כך הנודע ביהודה, ויש עוד מהפוסקים שמחלקים, ולכן לא יצטרך לעשות התרת נדרים. טוב, דבר נוסף, גם אלה שמתענים צריכים לדעת שאם הזדמן להם, כן, הזמינו אותם לברית מילה שחל בערב ראש השנה, בקרוב לכל עם ישראל מי שצריך, בקרוב אצלנו בעזרת השם, שיגיע לו עכשיו, הנה, נהיה לו שם ברית בערב ראש השנה, אז כל השייכים לברית מצווה להם לאכול, וגם המוזמנים רשאים לאכול. בכללם, אז זה הבעלי ברית שהם, אבי הבן, המואל והסנדה כמובן, שהם יכולים לאכול. הרב בלקוט יוסף גם כן כתב את הדין הזה שהביא הרמה, והוסיף הרב שלא צריכים לפרוע את התענית ולצום במקומה לתת פדיון. למה? כיוון שעל דעת כן מלכתחילה לא קיבלו את התענית. גם אלה שמתענים, מלכתחילה, איך? נכון. מלכתחילה לא קיבלו בחיי גבנה. דבר נוסף שיש לנו רבותיי בערב ראש השנה, שימו לב, עכשיו אנחנו מסבירים את כל יום שישי הקרוב שיבוא עלינו בעזרת השם לטובה ועל כל עם ישראל. מה עושים ביום שישי? אז אמרנו קודם כל, מי שיכול להתענות, עד רבה יתענה, מי שזה לא מפריע לו בשום דבר. דבר שני, אמרנו אלה שמתענים, אם הוזמנו לברית, אז הם יכולים לאכול. דבר נוסף רבותיי, זה הנושא של וידוי ונפילת אפיים. אנחנו בערב ראש השנה לא נופלים על אפיים ולא עושים וידויים. למה? זה כמו ערב יום טוב. כמו, כן, כמו חג. לכן אנחנו לא עושים שום וידוי ונפילת אפיים. רק מי שקם לסליחות, שימו לב. הרבה אנשים קמים לסליחות, זה דבר חשוב. מה זה חשוב? זה חובה. זה לא רק חשוב, זה דבר שהוא חובה. גם הבן אדם שלא יצא לו עד היום, מעכשיו, לקום, להשתדל לקום בבוקר מוקדם. איך? השולחן ערוך אומר שנוהגים. נוהגים. נכון, אבל זה לא סתם מנהג, נכון, נכון. אבל תשמע, גם הרב דוד יוסף, השם ישמרו, דיבר על זה, וגם הרב דיבר על זה בלוויין. זה לא סתם מנהג קלוש. מסכים עם מה שאתה אומר. אמנם השולחן ערוך אומר, התנסח בלשון מנהג, אבל זה לא מנהג קלוש, זה מנהג מאוד חזק, שכולם, אפילו אברכים, שלומדים בכולל, כולם חייבים לקיים אותו, וזה לא רשות. צריך ל... כן, רק יש זמנים, נכון, יש אברכים יותר קשה להם, אז הרב אומר, אפשר גם במשך היום. אבל כמובן, מי שיכול באשמורת, אין לך מעלה יותר גדולה מזו. בכל אופן, בערב ראש השנה, מי שקם, יכול לומר את הוידוי ונפילת אפיים, ואפילו אומר המשנה ברורה, גם אם קרה וזה זלג לאחרי עלות השחר, המשיכו עם התחינות ועם הסליחות עד אחרי עלות השחר, ולא הספיק ליפול על הפיו, יכול ליפול על אפיים, כיוון שברוב הפעמים מסיימים את זה מוקדם, לכן גם פה יכול להמשיך. כל עוד כמובן שלא הגיע הנץ החמה.
דבר נוסף, רבותיי, תשמעו טוב. ערב ראש השנה אתם לא תשמעו תקיעת שופר. שמעתם? למה לא תשמעו תקיעת שופר? איך? לא, ערב ראש השנה. יום שישי בבוקר אתם תקומו, אין תקיעות. עכשיו אתה יכול לשמוע תקיעות. ערב, איך? כן, כן, אני אומר, אבל ערב שבת, שיבוא לנו בעזרת השם, שזה ערב ראש השנה, לא תשמעו תקיעות. למה לא תוקים בשופר? אז הרמ"א כותב בשם המנהגים שאין תקיעת שופר בערב ראש השנה, ונאמרו שני טעמים לדבר. דעת המגן אברהם, כדי להפסיק בין תקיעות של חובה לתקיעות של רשות. הרי כל התקיעות שעכשיו אנחנו תוקים זה תקיעות של רשות. מתי מגיע תקיעות של חובה? ביום ראש השנה, נכון? שם כתוב, יום תרועה יהיה לכם, אז צריך לתקוע בשופר ביום ראש השנה. אז אומר המגן אברהם, כדי להפסיק בין תקיעות של רשות לתקיעות של חובה, אנחנו מפסיקים בערב ראש השנה ולא תוקים בשופר בכלל. אומר המגן אברהם, אפילו אם יצא ראש השנה בשבת כמו השנה, שאז תגיד לי לכאורה, לא תוקים הרי בשופר בשבת, אז מה אכפת לך שאני אתקע? אומר המגן אברהם, עדיין, כיוון, מסביר שער הציון, כיוון שאומרים מיום, כיוון שאומרים בשבת, זיכרון תרועה יהיה לכם, זה כאילו ממש אנחנו תוקעים בשופר, ולכן נוהגים שלא לעשות שום תקיעה בערב ראש השנה. זה דעת המגן אברהם. רק שנייה, כן, כבר נסביר. קודם כל, זה דעת המגן אברהם. דעת המנהגים, למה לא תוקעים בשופר בערב ראש השנה, רבותיי? כדי לערבב את השטן. מה נפקא מינה בין הטעמים? בן אדם אומר לך, אני רוצה לתקוע כדי להתלמד. אני לא מתכוון לתקוע באמת, רק כדי לעשות חזרות, לעשות הכנות לכבוד היום הנורא. אז לפי המגן אברהם, אומר לך, אני רוצה לעשות חזרות. האם אני יכול לעשות או לא? אומר, כן. למה? כי אם הרעיון להפסיק בין תקיעות של רשות לתקיעות של חובה, ניכרת ההפסקה במה שהפסקתי בבית כנסת, אבל בבית הכל בסדר. אבל לפי המנהגים שהרעיון הוא לערבב את השטן, אדוני, אתה ממשיך לתקוע, זה לא טוב, אנחנו רוצים שיהיה הפסקה ומערבבים אותו בחג. אמנם, בחדר סגור, אומר אליה רבה בשם ספר המרכל, שיהיה מותר, וגח גם הרב באלקות יוסף כתב, אם עושה את זה בחדר סגור, אין שום איסור בדבר. בכבוד. אז זהו, למה רבותינו בכלל אסרו לתקוע בשופר בשבת? רבה אומר, גזירה שמה יוציא את השופר מרשות לרשות. עכשיו חכם אילן, אני אשאל אותך שאלה. אתה, ברוך השם, מלומד. אשאל אותך שאלה, לא, אתה פה כל היום, אתה מלומד. רבותיי, אתם יודעים, אני שואל את כולם. שאלה שהרן שואל, הזכיר את זה רבי אילן, פה ככה בחטב פתח, נזכרתי ברן. רן מאוד מעניין. שימו את זה חידה ככה על השולחן, בערב ראש השנה על השולחן. אתם יודעים, במקום שידברו בשולחן, אם אתם נמצאים בכל מיני מקומות שיש מי ומה, תזרקו הרבה פעמים, תכינו לכם כל מיני חידות לשולחן. רגע, הנה, שנייה, עכשיו. תכינו לכם חידות לשולחן ותזרקו את זה, כך אנשים ידברו דברי תורה. שואל הרן, אני לא מבין. תקיעת שופר, חל ראש השנה בשבת, אתה לא תוקע בשופר. אתם יודעים מה זה לא לתקוע בשופר? כתוב, אין שטן ואין פגרה, ראשי תיבות שופר. ואמר רבי יצחק, כל שנה שאין תוקעים לה בתחילתה, מרים לה בסופה. למה? מפני חס ושלום הצרות שיבואו עליה. טוב, בעל הלכות גדולות והתוספות מביא שהיום זה לא נאמר, כיוון שראש השנה חל בשבת, אז על זה לא נאמר. זה נאמר רק שיש להם איזה אונס שלא יכלו לתקוע, אתה זה חולק, אתה זה אומר גם לכאורה, אם יש אונס, אני לא מבין מה אתה רוצה מהבן אדם. אבל בואו, תעזבו את זה רגע. שואל הרן הקדוש, אני לא מבין. שופר אתה אומר לי לא לתקוע בשבת, למה? גזירה שם יוציא את השופר 400 ברשות הרבים ויוליך אותו אצל הבקי כדי ללמוד. יעבור על איסור הוצאה, נכון? אומר הרן, אז למה ברית שחלה בראש השנה עושים אותה? ריבון העולמים! ברית! איך? זה מה שרצית לשאול, זכית. מה? ברית, אדוני היקר, ברית מילה, וביום השמיני ימול בשר העולתו, דורשת הגמרא אפילו בשבת. יום תרועה יהיה לכם מהתורה, אפילו בשבת תוקים. אז מה ההבדל, ריבון העולמים? שתי מדאורייתא, מה ההבדל? איך? כן. ש? טוב. בלי עין הרע, יפה מאוד, מתרץ הרן. רבותיי, מתרץ הרן, תקשיבו טוב, תירוץ יפה, שימו את זה, אני אומר לכם,
תכינו שאלות. זה שאלה שתשאלו בראש השנה. וזה לא איזה שאלה של איזה יחידה, של כל מיני שדרנים, שממציאים לך כל מיני... אז תשמע טוב, ממטרי צרן. רבי אילן היקר, תשמע ממטרי צרן, אחר כך נשמע את השאלה שלך. אומר הר"ן פשוט מאוד. אומר הר"ן, יש חילוק בין מצווה שהיא שייכת רק לי, לבין מצווה שהיא קולקטיבית. מה? שופר, למי זה שייך? לכולם. ברית מילה, למי שייך? הנה אני, בעזרת השם, מי אבי הבן? שייך לי. אז אומר הר"ן, היות ומצוות ברית מילה שייכת רק לאבא, כן? אין חשש שהוא יבוא להוציא סכין מרשות לרשות, להוציא את התינוק מרשות לרשות, יהיה בעיה של הוצאה. למה? איך שהוא יבוא להוציא, מה כולם יעשו לו? כמו בהפגנות, יעצרו אותו. אבל תקיעת שופר, כיוון שתקיעת שופר זה דבר שהוא מוטל על כל אחד ואחד לשמוע. בזמנם גם כולם היו תוקעים. הגמרא מספרת שברוב, הגמרא אומרת שם, שברוב התקיעות שהיו ביבנה, שהיו תוקעים, אחר כך לא יכל אדם לשמוע את, את קולו באוזניים מרוב התקיעות שהיו. זאת אומרת, כולם היו תוקעים. אז היות וזה דבר שהוא מושלח ונטול על כולם, פה חששו שמא האנשים ישכחו ויבואו להוציא מרשות לרשות. זה התירוץ של הר"ן, אילן. למה? לא משנה, חכמים, יפה מאוד. חכמים, יש להם כוח לבטל מצוות עשה דאורייתא בשב ואל תעשה. זה היסוד, רבי אילן. מה? אין, אומר לך הר"ן, אין כזה דבר. כיוון שזה נטול על כולם, אף אחד לא ישים לב. הר"ן, רבנו ניסים, זכותו תעמוד לנו, אמן כן יהי רצון. טוב. הלאה רבותיי, עוד אין, אי אפשר, הרב, אי אפשר. כן, אבל אי אפשר, ברגע שזה נטול על כולם, אחד לא יזכיר את חברו. זה היסוד של הר"ן. טוב, עוד אומר הירושלמי, רבותיי, אני רוצה להגיד לכם ירושלמי, ותתעודדו ותשמחו, על אף שאנחנו נמצאים בימי דין. רבי אילן, תקשיב. עוד מעט נביא לך עוד חידה. אומר הירושלמי, ומי גוי גדול אשר לא אלוקים קרובים אליו. זה הלשון, אני ציטטתי את הלשון, תשמעו טוב, הטור מביא אותו. וכי איזו אומה יש כאומה זו? בנוהג שבעולם, אדם שיודע שניצב למשפט, מה עושה רבותיי? לובש שחורים, מתעטף שחורים, הפרצוף שלו גם כן כבר נהיה שחור ולא בגלל שהוא תימני. ומה? לא יודע מה יהיה איתו. אומר לך, תשמע, אל תשאל, הוא הלשין על המרפסת, הוא הלשין עליי על החדר, הוא כבר לא יכול לישון בלילה, המעיים שלו מתהפכות. טוב, ואז מה, גם מגדל זקנו, שוכח להסתפר, איפה המוח שלו? אל תשאל, יבוא השופט, מה יהיה? אז יורידו לו את החדר, מקסימום השופט ייתן צו הריסה, תרגיע, הכל בסדר. אבל מה? אומר הירושלמי, אבל ישראל אינם כן, אלא לובשים לבנים ומתעטפים ומגלחים זקנם ואוכלים ושותים ושמחים. שמעתם? שמחים. יודעים שהקדוש ברוך הוא יעשה להם ניסים ויכתוב אותנו ואת כל עם ישראל בעזרת השם לחיים טובים ולשלום. רק אומר אתה, אז צריך לשים לב, אדם שלא יגיד עכשיו, תשמע, לובשים לבנים ועניינים, יאללה, תזוח דעתו עליו ומביא לך בגדים, אתה יודע, של הג'ורנל. אז מה יש בזה? אומר הרטז, לא ללבוש בגדי רקמה, שש ומשי, הוא כבר נראה, אתה יודע, ככה מכובד, למה לא? זה כבר מראה שהוא מצפצף חס ושלום על, על, על ימי הדין. ואנחנו יודעים רבותיי שהימים הללו, תדעו לכם, כתוב בזוהר גם מביא, היום הראשון זה דין הקשייה, היום השני הוא דין הרפייה. שמעתי שכתוב בספרים שבימים הללו של, זאת אומרת בימי ראש השנה, ימים של ראש השנה, יש בשמיים כמו גחלים, רבותיי, גחלים בוערות, שאפילו המלאכים מפחדים, משקשקים להתקרב לזה. שמעתם טוב? מפחדים להישרף. יש פחד ורעדה בשמיים. זה לא יום פשוט. נגזר על האדם, אמרנו בשיעור שעבר, לעתים נגזר על האדם 20, 30, 50 שנה קדימה, מה יהיה איתו? תקשיבו טוב, המשנה ברורה מביא את זה. לא, בן אדם לא יודע מה יהיה איתו. גוזרים עליו כל מיני גזרות. הבן אדם צריך להיות גם בפחד. לא להרגיש שזה זחוח, תשמח. אבל, גילו ברעדה, צריך לדעת גם איפה עוצרים. טוב, בכל אופן, סתם תדעו, אני קראתי על
כל הנושא של, נגיד את זה רגע במאמר מוסגר ונחזור לעניין שלנו, אבל רבותיי, כל הנושא של בחייה, כל הנושא של בחייה בראש שנה, כתוב לא לבכות בראש שנה. אם בן אדם בא לו, שיבכה. למה? מראה שזה אותו רגע בשמיים דנים אותו, אבל לא להניע. אבל תקשיבו טוב רבותיי, כשבן אדם מתבונן בתפילה, חבר'ה, לא להעביר את התפילה, אל תיתנו לראש השנה שיברח לכם מהידיים. כשבן אדם מתבונן במילים, זוכרנו לחיים, מלך חפץ בחיים, תקרא את המילים ותתבונן, תתעמק במילים. כמה אנשים רבותיי השנה היו איתנו פה, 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 בבית כנסת מוסיוף, והלכו. או, הבנת? זה מה שאני טוען כל שנה. אז איך אפשר לא לבכות? איך אפשר שלא? התפילות, או יפה, רבותיי, התפילות צריכים להיות מעומק הלב, לא לחפש איפה יאללה מתוקתק, איפה צ'יק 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 בלק בלק, לא. נכון, בן אדם שמתפלל, תתפלל לקדוש ברוך הוא מעומק הלב. ותדעו לכם רבותיי, שרד עם הלא ננעלו. מתי שבן אדם, הזוהר הקדוש אומר, לא משנה מתי בן אדם בוכה, כל, הזוהר אומר, כל הישועה של עם ישראל, כל בר ישראל שצריך ישועה, כל בן אדם, לא משנה מתי, במשך השנה אתה צריך ישועה, נכון? אתה רוצה משהו שיפתח לך, אתה רוצה להצליח במשהו, אדוני תוריד דמעה, בלי דמעה שום דבר לא הולך. אל תעמוד תבקש כמו איזה ג'וקר, כמו איזה מלך, אתה עומד מבקש, קדוש ברוך הוא, תן לי, רק מבקש, כמו איזה כלב שאומר הב הב. רבותיי, תפילה עם בכי, לבכות בתפילה. התפילה עם בכי היא תפילה שמתקבלת. נכון. נכון, כל מצב שבן אדם יהיה בתפילה וכשהוא בוכה, תדעו לכם רבותיי, את הכל, הכל הוא שובר את כל המסכים. וכתוב, הביאו את זה בספרים הקדושים, שבן אדם בוכה לקחת את הדמעות ולהעביר על המצח, נחתם אבונך לפניי, הכל רשום לבן אדם על המצח, תראו הגדולים ידעו לקרוא, מסתכלים על בן אדם יודעים לקרוא אותו, איך הם יודעים לקרוא, מה זה רנטגן? כן, הכל כתוב לו על המצח. ידעו הכל להגיד, אריזל, היה רואה הכל על המצח של הבן אדם, עוד מהגדולים היו רואים הכל, לכן כתבו לקחת את הדמעות האלה ולנגב על המצח. טוב, נחזור לעניין שלנו, זה בנוגע לתפילות. דבר נוסף רבותיי שהרמ"א מביא בשם המהר"ל, יש מקומות שנוהגים ללכת על קברות, הולכים על הקברות בערב ראש השנה, ומרבים שם בצדקות, בתפילות, בתחינות, ולמה אנחנו הולכים בערב ראש השנה? כיוון שבית הקברות זה מקום מנוחת קבורת הצדיקים, ושם התפילה מתקבלת ביותר. אז שם יש סגולה לבן אדם שהתפילה שלו תתקבל. למה? כי הצדיקים נמצאים שם. ואז מה אם הצדיקים נמצאים? אז הגמרא בסוטה י' בעין יעקב מביא, ציטטתי לכם לשון, ועמך כולם צדיקים, יש לנו כאן, אתה יודע, בסנהדריה, אתה יודע איזה צדיקים יש לך שם? אתה יודע איזה צדיקים מופלגים? אני קטונתי אפילו מלדבר עליהם. יש לך שם את מורנו ורבנו, הרב עובדיה, יש לך את כל הגאונים שקבורים שם, חכם ססון, רחם בן ציון, כן, יש לך שם את הרב פטילון, מלא קדושים ותיאורים נמצאים שם. אבל למה אנחנו הולכים לשם רבותיי? תשמעו טוב את העין יעקב, סוטה י' ד', אני קורא את הציטוט ממנו. מפני מה נסתתר קברו של משה רבנו מעיני בשר ודם? למה? תביא קבר של משה רבנו. אנשים היום מחפשים כל מיני קברות. באמת, מחפשים כל מיני קברות. תופסים איזה אחד, לא יודע, באמת, אני לא מזלזל באף אחד. אבל רבותינו הורו לנו, מה זה גדול דור, מה זה לא גדול דור. תופסים אחד, שמים על הקבר שלו כמה אבנים, ויאללה, רבותיי, תדעו לכם, זה היה איש שתי, תי, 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 גומרים עליו, תעלה, לא יודע, היה, לא היה, היה חצי, היה משהו, לא משנה, יאללה. מתחילים אנשים לבוא לשם בהמונה, משכיבים סכומים. הכל בסדר. אומר עין יעקב, אז למה קבר של משה רבנו? יש רק קבר יותר טוב מזה, למה הוא הסתתר מעיני בני אדם? אומר, מפני שגלוי וידוע לפני הקדוש ברוך הוא שבית המקדש עתיד להיחרב, וישראל יגלו מארצם, שמא יבואו לקברו של משה ויעמדו בבכייה. שמעתם? מה שאמרנו קודם, יעמדו בבכייה. והתחננו למשה שיעמוד בתפילה באדם, ועומד משה ומבטל את הגזרה. למה? כי חביבים צדיקים במיטתם יותר מבחייהם. אבל בן אדם שהולך לקברות צדיקים ישים לב, אומר המשנה ברורה, לא ישים מגמתו, מביא בשם הפוסקים, לא ישים מגמתו נגד המתים, אומר למת, הרב, תעזור לי, תשתתה. לא, לא להשתתח לצדיק. אתה משתתח על קברו של הצדיק, אבל אתה מבקש מהקדוש ברוך הוא
שבזכות הצדיק שתמון פה, בעזרת השם יהיה לנו ולכל עם ישראל ישועות בקרוב ממש. כן. כן. וכמובן רבותיי, כמו שעיר הרב ביביע עומר כתב על זה והזהיר על זה כמה פעמים, לא הולכים כהנים לשום בית הקברות, לא מערת המכפלה ולא קברי, לא שום מקום. הרב הזהיר בכל תוקף, חזר והזהיר, ואנחנו רק מעתיקים את השמועה. כהנים לא הולכים לשום בית קברות. דבר נוסף רבותיי שהרמה מביא, יש נוהגים לטבול בערב ראש השנה, סתם שתדעו באופן כללי. אבל השם טוב פעם אמר לו אחד מה אחד מהאנשים אמר לבעל שם טוב, מה חידשת הרב, מה חידשת? איזה עם הארץ אחד, מה חידשת? כאילו הבעל שם טוב לא היה חדשן. פעם מישהו בא אליו אמר לו, שאל אותו איזה שאלה, רצה לבדוק אותו אם הוא יודע הלכה או לא יודע הלכה. חשב הבעל שם טוב זה חס ושלום רק זה רק הדרך שלו, רק דרך של חסידות. שאל אותו איזה שאלה, הרב מה אתה אומר, בן אדם ששכח ככה וככה במנחה צריך לחזור, לא צריך לחזור? אם הוא אמר זה, אמר זה מנחה של ערב ראש חודש, הרב אמר לו כן, התשובה היא ככה וככה, ואתה ששכחת תחזור בחזרה לתפילה. זה גם הבעל שם טוב ראה עליו. טוב, בכל אופן בא אחד לבעל שם טוב, הרב מה חידשת? אמר לו, חידשתי בעולם שבן אדם שטובל כל יום לפני תפילת שחרית מעלה עליו כאילו היה כל היום בצום. בן אדם שלומד תורה בקדושה רבותיי, מעלה עליו הכתוב כאילו היה כל היום בצום. זה הבעל שם טוב הקדוש, אי אפשר בכלל להבין מה אומר הבעל שם טוב. נכון שביטלו לתקנת עזרה, הגמרא אומרת שהיום ביטלו והשולחן אנחנו מביא את זה בסימן פי חט, אבל אם בן אדם יכול לטבול, אשרה ואשר חלקו. מתי יש לנו רבותיי חובה יותר? פה בערב ראש השנה. הרמה מביא, נוהגים ללכת ולטבול במקווה. יש בן אדם לא יכול לטבול, למה? מסכן לא מרגיש טוב, או קר לו, הוא בן אדם מצונן, יוצא קצת החוצה, מתחיל להשתעל, מתחיל להיות לו קורונה בחזרה, הוא מתחיל להמציא לך את הקורונה ממנו, גרסה אישית. הוא לא יכול לצאת מהבית. אז מה אומרים לו? תעמוד מתחת הטוש בבית, תפתח את הטוש ותעמוד שמה כמו נר נשמה. כמה זמן יעמוד שמה? שיפול עליו 12.600 גרם ליטר מים. כן, 12 ליטר 600 גרם מים ייפול עליו. כמה זמן זה? תלוי בזרם שיש לו. אם יש לו זרם של, אתה יודע, ככה יורד לו כמו עושה לו טובה כזה, צריך לעמוד שם הרבה זמן. אבל אם יש לו זרם חזק, אז הוא עומד שם, תשעה קבין על גופו, גם כן תופס. אבל רבותיי, צריך לשים לב לטבול. עדיף שבן אדם יעשה את זה משעה קודם חצות כבר אפשר, אבל אם בן אדם לא יכול, אז יכול גם כן לעשות את זה מהבוקר. מהבוקר מוקדם, אבל כמובן לא בלילה, טוב, גם המקוואות סגורים. דבר נוסף שיש לנו רבותיי זה התרת נדרים. התרת נדרים, אנחנו נוהגים לעשות התרת נדרים בערב ראש השנה. יש כאלה גם נוהגים לעשות 40 יום לפני ראש השנה. כך אמר לי מור אבי, שפה הרב בן ציון מוצפי, השם ישמרו וישלח לו רפואה שלמה, כך הרב גם כן עשה פה בבית כנסת 40 יום לפני. למה? יכול להיות שהבן אדם הוא נזוף, מנודה משמיים, ואז 40 יום בר מינן אין תפילתו נשמעת, כדי שבן אדם לא יהיה בנידוי. לכן עושים, אנחנו עושים פה התרת נדרים. אז כל בן אדם שישתתף בזה, לכתחילה אנחנו מאדרים דווקא לקחת 10, לוקחים 10, דתנו הלכתה, כמו שמביא השולחן אורך בסימן צ'ין למד ד' ביורי דעה, סעיף למד א', והוא דתנו הלכתה. אבל אם אין 10, גם 3 זה תופס. אבל רבותיי, צריך לשים לב, לא להבריז. אתם יודעים מה זה להבריז? הרבה אנשים לא רוצים להשתתף. פתאום הוא חס על זמנו. כל היום שלו הולך על הבבלה, לא יודע מה הוא עושה כל היום, עכשיו הוא הגיע להתרת נדרים, חס ושלום, לעשות חסד עם מישהו שאני יישב להתיר לו? לא, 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 לא. הוא אומר, לא, אני כבר אתמול עשיתי, גם משקר. טוב, בסדר, אתה יודע מה? עשית אתמול. בוא נניח שכן. אז אם תשב עכשיו, תעשה לחברך. מה קרה? הרבה פעמים, רבותיי, אנשים אומרים לך, תשב, אנחנו נשב אחר כך. אתה יושב, ומתחילים לעשות את התרת נדרים. אני אומר לך, יותר מ-60-70 אחוז, אתה מרים את העיניים, לפני כן היה 100 איש, נגמר, אתה בא לפני הסוף, אתה ברצות, בצירוף וברצות קודש הבריחו, אתה מרים את הראש שלך, בקושי מניין נשאר. איפה כולם נעלמו? מה פתאום נהיו רואים ואינם נראים? אה? לא, לא צריך לסגור את הדלת, שאנשים לא יהיו ילדים קטנים, די, לגדול רבותיי. אתה עשו לך התרת נדרים, תשב גם אתה, גם אם לא עשו לך, תעשה חסד. אתה נמצא כמה שעות לפני יום הדין.
זה מצוות עשה דאורייתא, זה כל שנייה מצווה. לאיפה יש לך לברוח? מה יש? עוד 5 דקות, כמה זמן לוקח התרת נדרים? כמה זמן לוקח התרת נדרים? להשתדל רבותיי, אתם רואים אנשים שהם גם באים לברוח, תפס אותו בצד, תאיר לו בנחת, אחי היקר, לא מתאים. אנשים ישבו, שרפו את הזמן, בשבילך, תשב גם אתה בשבילהם. תתרום מהזמן שלך גם אתה להם, זה מצוות עשה דאורייתא כל רגע. לפני ראש השנה, רבותיי, כמה שיותר לאסוף. טוב, אנחנו אבל בכל אופן, רבותיי, נוהגים את המנהג הזה, ושימו לב, המנהג הזה לא תופס לכל דבר. אנשים במשך השנה קיבלו עליהם כל מיני נדרים של מצווה. בן אדם נדר משהו לבית כנסת. שעה שייתן 20-30 שקלים לפתיחת ההיכל, נהיה תרת נדרים. יאללה, אני פטור מלשלם. שום דבר, אדוני, אתה חייב לשלם. למה מועיל תרת נדרים? בן אדם נדר איזה נדר והוא לא זוכר. לא זוכר, אמר שהוא יביא, אני יודע מה, איזה סידור, איזה ספר לבית כנסת, יצא לו מהראש. באמת הוא שכח מזה, וכשהוא נדר הוא לא זכר כלום, לא זכר שיש כזה דבר התרת נדרים, תופס לו. או בן אדם נהג איזה מנהג 3 פעמים ולא אמר בלי נדר. אתם יודעים, הרבה אנשים, בן אדם אומר לך, שמע, היום בערב, אילן, אתה שומע, חכם אילן, אני בא אליך היום בערב, בלי נדר. איזה שטויות אלה, בלי נדר, עם נדר, את מי זה מעניין בכלל, תגיד לי, תבוא, לא תבוא, לא מעלה ולא מוריד. מתי צריך להגיד בלי נדר? שבן אדם אומר מצווה לעשות. אני פותח אצלי בבית שיעור תורה כל יום רביעי בלי נדר. תגיד בלי נדר. אני רוצה ללכת לבית כנסת להיות מהעשרה ראשונים בלי נדר. אבל להגיד, שמע, היום בערב נצא אני ואתה ביחד לשתות קפה בלי נדר. מי זה מעניין, אדוני היקר, אל תצא, אל תשתה, אל תעשה טובות, שב בבית, לך תלמד תורה ומוסאי יותר טוב. מה אתה תוקע לי כל רגע בלי נדר? סתם שטויות, אנשים חיים בדמיונות. בדיוק. את הזוי, אומרים בבוכרי. איך? עוד פעם, דברים שהם מצווה, אתה צודק. כל דבר לגופו, אבל סתם אני אומר, דברים שאנשים כל מיני תוקעים לך בלי נדר ובלי נדר, זה לא... אין בזה שום עניין. עכשיו, דבר נוסף, רבותיי. אוי, שבר מינן. לא להישבע, לא להישבע, גם אם בן אדם מקיים. אלף עיירות היו לו לינאי המלך, וכולם, על מה? היו מקיימים. אדוני, לא להישבע, לא לנדור, לא שום דבר. גם אפילו יותר מזה, אתם יודעים, בהלכה כתוב, אנחנו לא נוהגים לשמוע שופר. בראש השנה, נשים פטורות מתקיעת שופר. אצלנו האשכנזים יותר מחמירים בעניין, ונשים הולכות ברוב עם, גם אצלנו הספרדים. משתדלים, אם אישה יכולה לשמוע אשרה ואשר חלקה, אבל זה מצוות עשה של הזמן גם האישה פתורה. בגדול, אישה שנהגה לשמוע, היא אומרת לך, תשמע, אני 60 שנה הולכת לשמוע תקיעת שופר, עכשיו אתה רוצה שאני לא אשמע? אני לא יכולה, אבל היא לא יכולה ללכת, ואין תוקע שבוע אליה לבית, מה עושים? אז אם היא מתכוונת לבטל את האתרה שלה, כמו שאמרנו בתחילת השיעור, אם היא מתכוונת לבטל את הנדר שלה מכאן ולהבא, קבוע, חייבת לעשות אתרה נדרים. אבל אם לא, אל אחת פעמי, לא חייבת לעשות אתרה, לא חייבת לעשות אתרה, אבל תראו עד כמה כאילו הדברים מגיעים רחוק. דבר נוסף רבותיי זה אכילת הסימנים, ואנחנו צריכים להזדרז כי אין הרבה זמן. אכילת הסימנים, בליל לילה ראש השנה, אוכלים סימנים. מה אנחנו אוכלים? אוכלים דברים טובים. איזה דברים טובים אוכלים? רימון, תפוח בדבש, אוכלים ראש של כבש, שנהיה לראש ולא לזנב. תראו כמה איחולים אנחנו מאחלים לעצמנו בלילי ראש השנה, וזה בסדר, זה בצדק. יש להכל סמך מהפוסקים. רק יש שאלה, רבותיי, שאלה מפורסמת. האם צריך לאכול את הסימנים, או מספיק רק להסתכל עליהם? נפקא מינה, למישהו חולה סוכר, הרופא אומר לו, אדוני היקר, סוכרת, אתה לא נוגע בדבש, אפילו לא בצחוק. אומר לך, תשמע, תפוח בדבש, זה ראש השנה שלי. איך אני אעשה תפוח בלי דבש? איך אני לא אוכל דבש? הדבש מוריד סוכר. אז הוא, טוב בסדר, אז בוא נגיד יש לו קולסטרול, והרופא אמר לו, לא לאכול בשר שמן. מה עושים? האם הבן אדם צריך לאכול? יש חובה לאכול או לא? אז תדעו רבותיי, יש בזה חילוקי גרסאות בגמרא. בין הגמרא באוריות לגמרא בקריטות. באוריות י"ב אומרת הגמרא, לעולם יהיה אדם רגיל לראות בראש השנה לסימן טוב. מה? מונה הגמרא, קרא, רובי, אקרתי, סילקה. מה זה סילקה? סילקה זה תרד. ותמרה, אומר רשי, למה דווקא אלו? אלו גדלים מהר. צ'יק צ'ק, אתה שם אותם, צ'יק צ'ק גדלים. אנחנו עושים גם כן שיהיה לנו שנה
ככה, הכל מתוקתק, הכל מהר, שלא יהיה שנה לייזי כזה, הכל צולע, הולך, צולע על רגל אחת, רוצים שהכל ירוץ בעזרת השם, אז לוקחים את הפירות הללו לסימן טוב. זה הגמרא באורעות י"ב, אבל הגמרא בקריטות A, אומרת הגמרא, לאכול. השולחן ערוך גם כן, מה כותב? יהיה אדם רגיל למחל. אז אנחנו אוכלים בראש השנה את הסימנים, גם הכל בו מביא שכל דבר שאנחנו אוכלים, אנחנו אומרים עליו, יהי רצון, נכון? יהי רצון שתגזור עלינו גזרות טובות, שיקרו לפניך זכויותינו, שיתאמו אויבינו ושונאינו, וכל מבקשי רעתנו, אמן כן יהי רצון. על כל דבר יש לנו, יהי רצון. והמגן אברהם מביא את המדרש שאומר שכל יהי רצון כזה רבותיי, צריך לענות עליו, אמן. עכשיו הרבה פעמים בעל הבית נברך, אתה לא רוצה לצאת ידי חובה, אתה רוצה לברך בעצמך, הרב מביא שאתה רשאי, אין שום בעיה, אתה לא חייב לצאת מהמברך, אתה יכול לברך גם את הברכה, גם את יהי רצון, וגם שהחיינו. אגב, כשיש לנו שהחיינו בברכה, בליל ראש השנה, אז אנחנו מברכים שהחיינו רבותיי, והרבה אנשים נוהגים להביא אל השולחן שלהם כל מיני פירות שהם חדשים, כדי לברך עליהם שהחיינו, במיוחד ביום השני. השנה אין נפקמינה כל כך, כי אין לנו תקיעת שופר ביום הראשון, אז אין לנו שהחיינו ביום הראשון, רק ביום השני, אבל כל שנה אשכנזים מרוויחים, יש להם שהחיינו בשני הלילות, אנחנו, אין לנו שהחיינו. אז מה, אומר השולחן ערוך, מה תעשה בשנה רגילה? בשנה, לא כמו השנה שלנו, כן? יש מחלוקת עם מברכים שהחיינו, לא מברכים שהחיינו, אני מדבר על הקידוש, אומר השולחן ערוך, תביא פרי חדש ותברך עליו. עדיף לכתחיל על להביא פרי חדש. אז הרבה אנשים מביאים פירות חדשים ושמים אותם על השולחן. אומר מרן הרב עובדיה, ברגע שיש לך פרי חדש, יש לך איזה תמר, אתה יודע שזה התמר של הגידול, גידול חדש. אתה רואה עליו, ניכר עליו גם שהוא חדש, אתה מברך עליו שהחיינו, הצהובים, נכון? אתה מברך עליו שהחיינו, אתה צריך לשים לב, אם יש לך על השולחן עוד דברים שהם שהחיינו, פתרת אותם מהברכה, אתה לא יכול לברך עליהם עוד פעם. מה שכן הרב אומר, זה שני אפשרויות. אפשרות ראשונה, לא להביא את זה לשולחן, כמו שרימז פה הרב בידיים. אני כבר קורא אותך, פנטומימה, אתה תלמיד חכם ופלג. אז לא להביא את זה לשולחן, ואז אתה יכול לברך שהחיינו על כל דבר. אפשרות שנייה, אם זה נמצא כבר בשולחן, אז תכסה אותו ותעשה כוונה נגדית שאתה לא מתכוון לפתור אותו, ואז אתה יכול לברך שהחיינו, והכל, הכל בסדר. אבל צריך לשים לב רבותיי, לא השהחיינו, זה העיקר בשולחן. שהחיינו זה דבר טוב, הפירות זה דבר מעולה, זה דבר טעים ונחמד לחיך. רבותיי, הרעיון של ראש השנה זה להיות בשמחה. לא תיתנו ליצר הרע שנייה אחת שיהפוך לכם את ראש השנה. שנייה אחת לא לכעוס. ואני אומר לכם, אנשים שמקפידים לא לכעוס, אתם תראו, השתבח שמו, כמה ניסיונות יש להם שהם רוצים לכעוס. הקדוש ברוך הוא מזמן להם. יצר הרע עובד נונסטופ. הוא מגיע לך בראש השנה, תראה, אשתך לא הכינה. תראה, היא לא בשלה. ברוכים הבאים הרב. תראה, היא עשתה ככה. תראה, אנחנו צריכים לסיים, אז נסיים בזה. אבל תראו רבותיי, יצר הרע, אין לו, לא חסר לו דרכים להדליק אותך, להדליק אותך בשניות, ואנשים מתעצבנים בראש השנה. הרי אפילו ראינו מנדה דמיך ברשתה, דמיך מזלה, ירושלמי אומר. בן אדם רוצה שכל השנה יזרום לו. אז מה? מגיע ראש השנה, הולך לישון. מה אתה ישן? חביבי, אתה רוצה שהעסק שלך יעבוד. אנשים ייכנסו למכולת, יעמדו בתור, כאילו מחלקים שם זהב חינם. אנשים נכנסים באים לספר, כאילו גודל להם שם שערות בשידור חי. כל רגע באים להסתפר. ככה אתה מייחל לעצמך. אתה רוצה שהעסק ירוץ. איך העסק ירוץ? מנדה דמיך ברשתה, דמיך מזלה. אתה רוצה שהעסק ישן, ככה שהוא יהיה נמנם, עייף? לך תישן בראש השנה. נכון, יש חולקים, לא נמצא לפנינו בירושלמי. רבותיי, על הצד, אתם יודעים מה, אני לא אומר על הצד שזה אמת, כי ודאי יש בזה, אבל הרמה הביא את זה, את הירושלמי הזה, אבי כשגגה יוצאת מפי השליט, הגמרא אומרת, הרמה כתב את זה, זהו, מספיק, רבותיי, תשתדלו, ראש השנה, יומיים, אז יומיים בן אדם לא ישן, לא לישון, לא מוכה, לא לישון, 24 שעות כפול 2, 48 שעות, בסך הכל ביום אל תישן, מה אתה עושה ביום? תקרא תהילים, בן אדם אומר לך, אני נרדם, תזכר, במשפט שיש לך, אם היו צריכים להוריד לך איזה חדר בבית, השופט, איך הלב שלך הם תקתק, את שנת הלילה שלך לא היית ישן, הקרביים שלך עושים שם חרקה. אז מה, עכשיו שיש לך יום דין, אתה חלמן? שנייה, אז מה עושים בראש שנה רבותיי? עומדים, אומרים תהילים. יש כאלה נוהגים לומר את התהילים פעמיים כמניין כפר, אשרי ואשרי עם ישראל, כמה שיותר להרבות תפילות, כמה שיותר להרבות חינות, אין כזה דבר נרדם. תוציאו את זה מהלקסיקון, לא נרדמים.
אז יומיים בשנה לא תישן שנת צהריים. אני מבטיח לך, לא יקרה לך כלום. אנחנו בבית גם כן, בעזרת השם בלי נדר, משתדלים בשנה. אני אומר לכם, כל שנה אין לישון. סיפר, רק שנייה, סיפר אתמול, שבוע שעבר, סיפר מרן בלוויין, סיפר שאימא שלהם, אשתו של הרב עובדיה, זיכרונה לברכה, הייתה זורקת עליהם מים, שלא ירדמו, מתיזה עליהם, מפריעה להם לישון. רבותיי, זה ימים גורליים, לא רק לשנה הזו. אמרתי לכם, הרבה פעמים, שנים קדימה, מביא גם המשנה ברורה, נגזר על הבן אדם. אז שבן אדם יהיה ערני ובן אדם יהיה שמח, והעיקר רבותיי, לא לכעוס. במיוחד השנה, תדעו לכם, השנה יש לנו ונסיים, השנה, איך? נכון, יש שקולות, אמרתי, יש שקולות, היום השני בכלל זה דין הרפיה, היום השני דין הרפיה, נכון, אבל רבותיי, אז לא תישן שני ימים, אז מה? איך? כן. נכון, אבל עוד פעם, משתדלים, נכון, יש את הרב אוירבך, הרב אוירבך אומר, אם בן אדם יתעורר והולך לישון, אז זה בעיה. אם הוא לא יתעורר, הוא קם בשבע ישר להתפלל, הכל בסדר. רבותיי, כל זה נכון, נחמד, אבל כשאתה מתעסק עם המזל שלך, אתה הולך לחומרה של החומרה של החומרה. תראו כל מיני סגולות שאנשים לוקחים, אומרים להם לדליק נר, לשים יד על הקבר, שמים לך יד ימין, לא מוזיזים את היד, איזה אצבעות, שואלים אותך שאלות הזויות, מה קרה? סגולה, לקיים אותה. פה יש לך סגולה שהיא בנגיש, נגישות, במיוחד רבותיי, ונסיים בזה השנה, שיש לנו את שבת. רבותיי, הרבה דברים אסור להכין, לא משבת ליום טוב ולא מיום טוב לשבת. בן אדם נכנס הביתה, אז אשתך לא הכינה את השולחן, תרגיע, תיקח אוויר, תנשום עמוק, הכל בסדר. לא להתעצבן בשום פנים ואופן, שבן אדם ייתן לעצמו, אני אמרתי שנה שעברה, והרבה אנשים אמרו שזה עזר להם. תעשו לכם רבותיי כנס, אם אני מתעצבן, 500 שקל אני שם בקופת השכונה. אני שם 500 שקל לאיזה אברך שאני יודע שהוא צריך עזרה. אתם תראו פתאום, אני לא עצבנים. גם כשאתה מתעצבן, אתה כולך מחייך. אבל אל תשקרו את עצמכם. תגיד, כל פעם שאני מתרגז, 500 שקל. אתה תראה, אתה לא תתעצבן והכל יהיה בסדר. שיהיה לכולם שנה טובה ומתוקה, בכבוד כבוד הרב.